רבים. אז נתחיל ממחשיב ערך מועד הגש, שזה בעצם הדבר הראשון שהאמירת, קוראים לזה השכרת גבורות גשמים. אנחנו לא מבקשים על הגשם, רק מדברים, אז משבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא משיב ערך מוריד הגשם, וזה נתקם בברכת אתה גיבור, כי יש עניין שקוראים לו גבורות גשמים. עכשיו מתחיל כבר בשמיני עצרת, נכון? בשמיני עצרת, בתפילת מוסף, כבר אומרים משיב ערך מוריד הגשם, ולפני ה-18 מכריזים משיב הרוח מוריד הגשם. ומאז ההכרזה כבר חייבים לומר באמת משיב ערך מוריד הגשם. והרבי, לא ראינו פוסק, שגם בלשון הרבי, גם אם עדיין עומד בשחרית לאחר ששמע הכרזה, זה גם צריך לנהוג ככה. כלומר, זה לא, אני מתפלל בעבודה מה שקוראים, ולכן אני עדיין אוחז בתפילת שחרית, וכבר מכריזים מה שבוע מועד הגשם. פה בארץ בכלל זה כבר קופס, באמת איזו עובד מאוד מיוחד, שעדיין כשאומרים עוד את הכנסת מאוד מיוחד. הבן שלי סיפר לו שהוא היה במקום של שליחות, כלומר, מקום ששם הציבור המתפללים אולי דווקא מאלה שאמונים על הסדרי לובביץ' וקייצו בזה מהבית הכנסיות הרגילים, הוא אומר שכל הקפה הייתה בערב שתי דקות לחמש דקות. רקדו, קפצו ואמרו את הפסוקים ושרו שיר ו... כן. הוא קטן, לא אומר, בסך הכל זה 12 איש היו, אבל היה שמחה גדולה. מאוד מעניין. אני רואה שהשמחה לא בנויה דווקא, לא קשורה למשך הזמן שהקפות לוקחות. כנראה שהציבור המיוחד הזה, עם ההרגשה המיוחדת של אחז בשונו, כאילו שבאים את הכנסת, רוקדים ושמחים עם ספרי תורה ביד, גם למין התרגשות כזאת. הייתה... אז יכול להיות מציאות כזאת, שאתה עדיין בתפילת שחרית, עוד לא אמרת את ה-18 של שחריס, וכבר הכריזו משהו מועד הגשם. אומר הרבי, שכיוון שכבר הכריזו משהו מועד הגשם, אתה בתפילת שחרית כבר צריך לומר משהו מועד הגשם. הרבי מוסיף נקודה חשובה, וזה כתוב גם מפוסקים. אבל עושים נקודה חשובה, שלדעתו זה רק אם אינו מתפלל במניין אחר. אם יש כמה מניינים, ואתה יושב בית הכנסת, מכריזים משהו מועד הגשם. אני לא מתפלל במניין הזה. זה מניין מוקדם, יש מניין מאוחר יותר. מי שפה משיקום חב"ד, בעוד מקומות שיש את האנשים המבוגרים יותר שהם, סבלים מנדודי שינה או שלא כל כך ייחרו בהקפות ובאמירס לחיים בליל השמחת תורה, ואז למחרת בבוקר הם כבר מתפללים מוקדם, ויש את המאחרי שבש שבערב מתוועדים ועוגבים בהקופס עד מאוד מאוחר, אז יש מניין מאוחר יותר. אז אני יושב בית הכנסת מחכה למניין שלי, בינתיים מכריזים משהו מועד הגשם, כי זה מניין אחר שכבר אוחז שם. והתשובה היא שהרב אומר לא, זה שנאמר בהלכה שגם אם אתה עומד בשחרית, אם שמעת את ההכרזה אתה כבר צריך גם לומר מועד הגשם, זה רק אתה לא מתפלל במניין אחר. וחשוב לי להדגיש שזה שלא כדברי המשנה ברורה בביור הלוכה, שהוא לא סבור ככה, הוא שם, הוא שם בכל אופן צריך להגיד מעצם ההכרזה. הרב חולק, מי שרוצה לראות את הדברים ממקורם, בשער הלוכה ומינג, בחלק, באורח חיים חלק שני, בעמוד רש סמר דלת, שם אני מעתיק את המכתב הזה של הרב, את השיחה ואת המכתב שהרב מדבר על זה, וסבור כפי שאמרנו. עכשיו, מה קורה אדם שמתפלל בביתו ביחידס? כן? מתי החיוב שלו לומר משהו עוד הגשם? אז כתוב שזה בזמן שמכריזים
על ההכרזה הזאת במניין שהוא רגיל להתפלל בו. כמובן מדובר שיכול להאריך ולשער את זה, שזה כבר פחות או יותר זה הזמן שכבר אמרו מה שבוע במניין שלו. מה בו נגע לאישה? אישה, מתי היא חייבת להגיד משהו עד הגשם? היא נמשכת אחר המניין שבעלה מתפלל בו. כן? אז היא מתפללת מוקדם בבית, אז אם זה עדיין לא הזמן שמכריזים משהו עד הגשם, אז היא עדיין לא חייבת. החיוב שלה מתחיל מתי שמכריזים במניין שבעלה מתפלל בו. אז היא מתפללת מאוחר למשל, ולפי הערכת הזמן הוא שכבר שם הכריזו, כי יש באמת מקומות, כיוון שיש בעיה שלפני מוסף לאכול מזיינס כשיעור, ויש בזה בעיה הלכתית, כיוון ש... ויכול לעשות קריאת ידיים, בוודאי שיש בעיה, ולכן בכמה בית הכנסיות מקובל שעושים קודם קידוש ועושים קידוש מוקם סודה, משתוך שטוחים בקוגל ובקריצה בזה, ואחרי כן עושים את הקופס ואת ההתוועדות עושים אחרי ולמוסה, ורק אחרי כן מתיישבים להתוועדות. אז הכל יכול לקרות. צריך לדעת שאם המניין שהבעל מתפלל בו כבר אמרו משהו מועד הגשם, למרות שהיא נמצאת עדיין בתפילת שחרית, היא צריכה להגיד גם כן. אדם ששכח להגיד משהו מועד הגשם, במקום זה אמר כדרכו במשך הקיץ, אמר מוריד הטל, אינו חוזר, אלא ממשיך בתפילה. וזה אומר אלתר רבה, שזה אפילו אם עדיין לא סיים את הברכה, הוא נמצא עדיין בברכת התוגיבו, הוא עבר כבר את המשהו המועד הגשם, המועד הטוב, חג לחיים בחסד, חיים, איש מרחם רבים, הוא נזכר. אז הפרימגודים פוסק, והמשנה ברורה, בירה לוחם מעתיק אותו, וכך הסבורים גם עוד פוסקים שהקף החיים מעתיק, שכל עוד לא הזכרת את שם השם שבסיום הברכה, תחזור אחורה. תתחיל עד הפעם, תגיד בו, או שתגיד משהו עד הגשם. כל פונים, אלתר רבה פוסק, שאם לא אמרת משהו עד הגשם, ולאמרת מוריד הטל, אתה לא חוזר וממשיך בתפילה, גם אם עדיין לא סיימת על הברכה, אלא אתה נמצא עדיין באמצע ברכת התגיד בו. אתה פוסק את מוזקים. דווקא יש לי רגילות כזאת, מהתקופות שהתפללתי לפני שהגעתי לנהוג בכל העניינים כפסקי אדמור הזקן, שתמיד אני חוזר אחורה, ואחרי כן נזכר בעצם שאדמור הזקן סבור שלא אומר שאסור לעשות, אבל זה אומר שלא לא צריך לעזור. החל, בעצם באמת בסידורים, אני חושב בזמן האחרון הוציאו כבר מהטילס השם סידורים את כל העריכות, פעם בטילס השם סידורים, תסתכלו מה... דפוסים הקודמים, שכן, לפני שעשו את הסידורים החדשים עם כל העדכונים, אז יש את כל העריכות, מה צריך לעשות אם אמרת כך ואמרת כך, כל מיני פרטי דינים עם מעמד שמרד הגשם ומרד הטל, וזה כתוב באמת שכונו אחד מועזקן, אבל בסוף כתוב שכל זה למנהג אשכנזים שלא אומרים מוריד הטל. אבל מי שאומר מוריד הטל לא צריך לעזור, אז בשביל זה העתיקו את כל מה שלא נוגע, לא יכול למעט. וזה בלבל אנשים, הרי לא כולם תמיד אחר חומש, יכולים לקרוא וללמוד, להגיע לחמש שורות של, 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 של כל מיני אפשרויות, ואחר כך לראות שבסוף כתוב, לא דיברו אליך בכלל, דיברו אל מישהו, אל מישהו אחר שלא מתפלל בכלל זה השם סידה. אבל הוא חושב בזמן האחרון, אז כמה... השאיר את זה ככה, אני אומר, מורד, אתה לא צריך לחזור, שלום על ישראל. יש כאלה שלא אוהבים להתפלל בסידור עם הנהגוס. לא אוהבים להתפלל במה? בסידור עם ההנהגות. להפך, הסידור עם ההנהגות זה הסידור העדכני. הסידור הקודם היה שם את הבעיה. עכשיו, יש כאלה שנוהגים גם להקשיב לשיעור כדי שלא יישאר. אבל זה רק יש נהגים. החל מזה עם החשבן,
אז מתחילים בארץ ישראל לבקש בברכת ברך עלינו, גם לבקש על הגשם, לא רק להזכיר שהקדוש ברוך הוא גיבור ומביא גשמים, אלא מבקשים ותן טל ומטר לברכה על פני אדמה. מדוע מתעכבים עד אז? אז חשוב לדעת את הטעם, כי זה נוגע להלוך למעשה. הטעם כתוב מפני שאחרוני עולי הרגלים שעלו לרגל לבית המקדש וצריכים להגיע הביתה לפני שהנחת עליהם הגשם בדרך, שיאמרו חכמים שזה הזמן הנדרש האחרון בישראל עובר את תנאי הפרט וכו' וכו', כפי שמדברה. לכאורה אם ככה זה סיפור לזמן בית המקדש שיבונה במהרה בימינו ממש, אבל כל עוד אנחנו בגלות ואדם מתפלל ואודם הוא אמר גואל ישראל וקיבה שהגאולה באמת תבוא, אבל מה לעשות שהוא כבר נמצא בבורח השוני והוא צריך להגיד עכשיו מה שצריך להגיד, ובית המקדש עדיין לא נבנה ועם ישראל לא הגיע לבית המקדש עדיין לעלייה לרגל, אז למה שהוא לא יגיד ותן תלמוד אותו כבר מיד כשמזכיר את הגשמים במוצאי שמחה סתירת, מיד בתפילה הראשונה שצריך להגיד ברכת השונים שיבקש תן תלמוד אותו. הוא עוד לא פרק את הסוכה. אומר אדמו"ר הזקן שגם לאחר החורבן, ככה לשון של אדמו"ר הזקן, זה המקור הוא ברן בשם, בשם, בשם מדרש, בשם חז"ל, שאף לאחר החורבן היו מתאספים גם כן מכל הסביבות בירושלים לרגל, כמו שעושים גם היום, ככה לשום אדמור הזקן, כמו שעושים גם היום. כלומר גם היום כשאדמור הזקן כתב את השרונור שלו עושים ככה שמתאספים מכל הסביבות בירושלים לרגל, ולא מדובר בכותל, את הכותל הרגילו שיודע קצת היסטוריה יודע שהכותל היה מחוסה באפר ובאבנים כמו כל העתיקות בירושלים, כל הדברים מזמן בית שני, אבל זה סיפור שלם איך שזה התגלה, כל פעם התאספו בירושלים. אז מה זה התגלה? אתה תבדוק אחריכם בבית בדיוק, אני לא עשיתי, לא הכנתי היום את הנושא הזה, אבל אני יודע מתעוד מילדותי שזה ככה, יש סיפור שלם איך זה התגלה ולמה, ולמה הם כיסו את זה דווקא וכולו. על כל פונים, או שוב אני חוזר ללשון אדמו"ר הזקן בסימן קי"ז סעיף א', שאף היום, אף לאחר החורבן הם מתאספים גם כן מכל הסביבות בירושלים לרגל כמו שעושים גם היום, לפיכך לא ביטלו תקנת חכמים שתקנו השאלה, השאלה זה לשאול ולבקש ב... ארץ ישראל בזיים בחשבן. מעניין שהרב מביא באחד המכתבים הקלוניים שלו, שמכתב שנכתב שם גם על התאריך יש מעמי קיימס, במכתבים הקלוניים על כל מילה כמעט יש מעמי קיימס, אז שם הרב מביא מהתשבץ, תשבץ היה אחד מגדולי ישראל מאחרוני הראשיינים שהוא היה דווקא במרוקו, אבל הוא התשבץ הוא מביא בחלק, בשוט שלו, בחלקים מסימריש א', הלשון הוא ככה, שעדיין הם עולים לרגל ממצרים ושאר הארצות. באדמו"ר הזקן הלשון, מתאספים גם כי מכל הסביבות בירושלים. הרי במאיר שבתשבץ, בחלקים מסימריש א', שעדיין הם עולים לרגל ממצרים ושאר הרוצות, הרבי מביא שבלבוש באמת הלשון כן מתאימה לאדמו"ר הזקן, שם הלשון מתאספים יחד לירושלים כל הדרים סביבותיה, כלומר מסביבות ירושלים. מעניין שבספר חסידים, סימן טוב חש למד, ובדקתי את זה עוד הפעם, כי כשסיפרתי את זה בשבת בשיעור שם, חיים שולם דייש, הייתי שזה חידוש נפלא, אף אחד לא, הציבור לא יודע מזה. שם בספר סימן טוב חש למד כתוב שרב הייגואן, איפה היה גר? בסורה, נכון? בבבל. סורה, סורה פופדיטה, בבבל. היה עולה כל שנה מבבל בחג הסוכות, והיה מקיף את הר הזיתים בו ישן רב בשבע פעמים.
שבע פעמים היה מקיף את הר הזיתים. אני שאלתי את בתור שאלה, מה העניין של הר הזיתים, מה זכה הר הזיתים, בסיין להקיף את זה. את המזבח היו מקיפים בערבות, אז מה שדומה למזבח, זה אולי כמו שאנחנו נוהגים, מה שקוראים בתורה, בית כנסת, מה זה הר הזיתים? הר הזיתים זה הר ש... עתיד להיבקם. עתיד להיבקם, אולי כן, משהו קשור, משהו בפנים איזה עניינים אולי. כתוב, ביום עמדו רגליו, ביום הוא על הר הזיתים, ונפקע הר, וזה עניין של גאולה, וישן הרבה, זה עניין של קשור, מבקשים על הישועה הגדולה, על הגאולה, אבל זה משהו, זה... אני יודע איך בטח סיימו שם את ההקפות כמו באמשינוב. ותאר לעצמך את כל הר הזיתים שבע פעמים להקיף. הסתכלתי במקום בספר חסידים, זה סיפור שלם. היו שם 200 או 400, אני לא זוכר, כהנים לבושים כולם בבגדי שרד. ורבי גאון הולך 100 אמה, ככה כתוב, מאחוריהם, לבדו, 100 אמה. מלפניו, מהעמה, אנשים מאחריו, והוא הולך עם ארבעת המינים, הגנץ פרץ, זה תהלוך, היה שם תהלוך, זה לא משהו לא פשוט, ופניו מהירות, ובהמשך כתוב שאחר נעשה סעודה, ובסעודה שאל אותו מישהו, למה ראיתי שאתה מחייך, הוא אמר שכיוון שאני מגיע מבבל, לחג הסוכות לעשות את זה, ואז אני נוהג לטבול ולהיטהר לקראת המעמד הזה, וליהו הנביא הולך לצידי כל הזמן, ודיברתי עמו, ואז הוא אמר לי כך וכך, וישבתי לו כך וכך, ולכן היה פניי שוחקות. כל ההמשך הזה ראיתי רק בזכותכם. כי אמרתי לעצמי, אני הולך להגיד את זה בשיעור, ואמרתי את זה כבר פעם בשיעור. אבל כשבא שכולם תמאים כל כך, בוא נסתכל, כתוב באמת ככה, או שזה חלמתי. אז היום, דווקא היום, הלכתי וחיפשתי באפשרויות החיפוש שיש היום, את ספר החסידים, צים את אופן שלמד, העליתי את זה לשם, יש את כל הסיפור בריחות, באמת, מאוד מעניין. כמו זמן יהושע, שהקיפו את החומה בשביל להפיל אותה, אז גם פעם עושים בשביל כן, כל שנה ושנה היה עולה במיוחד לירושלים להקיף את הר הזיתים שבע פעמים. מאוד מעניין. עכשיו, מה אנחנו למדים לאור האמור? שבעצם כבר צריכים את הגשם מיד כשמזכירים את הגשם. לא שלא צריך גשם, צריך גשם, ולכן מזכירים את הגשם. אבל כאילו מתאפקים ולא מבקשים על הגשם, כדי לא לפגוע באותם הולכי הרגל. כלומר, מצד הצורך החקלאי לשדות, צריך כבר את הגשמים משמיני הצרס, מתי שמזכירים מה שעובד הגשם. אבל החקלאים והציבור עוצר את עצמו מלבקש, כי יש איזה יהודי שמתהלך שם עם השק על הכתפיים, ומסכן עדיין לא הגיע הביתה, לא עבר את נער הפרת, זה צריכים לדאוג לו, ואנחנו לא נבקש על הגשם. והרי בבר שזה לימוד עצום בנוגע לאהבת ישראל. כי אנחנו יודעים שהצורך בגשמים הוא כל כך הכרחי, כי הכהן גדול נמצא ביום הכיפורים בבית קודש הקודשים זמן קצר מאוד, כי זה פחד עצום, הוא עלול לא לצאת בחיים משם. ולכן הוא התפלל תפילה קצור, כפי שכולנו אומרים, וכך הוא היה מתפלל, שנשים לא תפן לה את ולדותיהם, רחמנא ליצלן, ופרנסה ליהודים, ושלא תבוא לפניך תפילת עוברי דרכים בשעה שעולם צריך לגשם. רואים שזה משהו קריטי, ודבר כזה עצום, אז פשוט שותקים ולא מבקשים, כי אם אנחנו נבקש הקדוש ברוך הוא יביא גשם. מעניין שגם כמסופר, סתם אספר לכם בפסיק תדרף כהנה, זה מאוד מעניין, שהיה עצירת גשמים, וחכמי ישראל עשו את כל מה שצריך לעשות כדי שיבוא גשם ולא הגיע, והיו צריכים לחכות וזה רק קרה למחרת, והתעניינו בשל מי הרעה הזאת, כמו שכתוב במפטיריו, הנה, מה זה, מי השם? התברר שאיזושהי אלמנה בנתה לעצמה תנור, והפעם בנו מיטית, כן, מחימר, ושם את זה על הגג לייבוש,
פתאום חכמי ישראל מתעשים, מבקשים גשם. אבל המסכנה הזאת, התנור חימר שלה ינמס. אז זה קדוש ברוך שיריחם עליה. הם פנטסטיים בחזרה מסביב לגשמים. על כל פנים, יש לזה בנוסף להיבט שהרבי אומר שנותנים ליהודי שיעור באהבת ישראל לפני שביין כבר הולך לדרכוי. הוא מסיים כבר את הראש השון, איך הרבי נהג לעשות את כל הסדר, קודש אלול, ראש השון נעשה סימן שוב, עם הכיפורים, ארבע יומים שבין, הרבי לא החסיר שום פרט, תמיד עושה את כל הפירוט עד שהיה מגיע לשמינת סר, זה לשבת בראשיס, אז היהודי הולך לצאת עכשיו כמה ימים טובים, נותנים לו לקש, נותנים לו שיעור בהלכות אהבת ישראל, שזה העיקר. עכשיו להלוך יש לזה גם כן נפקי מיניה. מה קורה כשבן אדם אומר בטעות במשך הקיץ אדם אמר וסנטה למוטו? כן, אחרי פסח הוא רגיל כל החוב להגיד סנטה למוטו, הוא שגג ואמר וסנטה למוטו בתפילה. כתוב שהוא צריך לחזור ולהתפלל עוד הפעם. כן, ברגע אם הוא באמצע סיים 18 צריך להגיד אותו פעם 18 מההתחלה. אבל מה יהיה הדין עם אדם באמת שהוא לא כל כך תמיד חוכם גדול ושומע מה שבא עובד הגשם, הוא כמו ילד יודע מה שהגיע, הגיע הזמן לבקד את הפן הגשם, אז מגיע במעריב, מגיע בימים הבאים, הוא אומר בסנטה למוטה, עד שיום אחד הוא שם לב שבעצם כתוב בסידור שזה לא עדיין הזמן, או שמישהו שם לב ומאיר לו, אדוני עכשיו לא בסנטה למוטה, עכשיו צריך לחכות את זה עם החשב, אבל מה לעשות? מה היום בסנטה למוטו? מה הדין? אז כפי שאמרנו, מכיוון שעקרונית זה כן זמן שצריך גשמים, רק לא מבקשים עליהם כדי לא לפגוע בהולכי רגלים, יש את המשמעות ההלכתית הזאת שאתה לא צריך לעזוב ולהתפלל, כי הסיבה למה צריך לעזוב ולהתפלל כשבקיץ אומרים מועד הגשם, כי זה סימן כללה. אתה ביקשת, לא רק שביקשת עניין של ברכה, הטעות שלך זה כללה, כי עכשיו בזמן שהשדות שטופים מצריכות את השמש ולהתייבש, כשאתה מרטיב להם את התבואה וכל הדברים האלה, זה נרקב, כמו שכתוב ברש"י שם בברוכז והכלל לזכות. אבל כשהוא מבקש עכשיו גשם, הוא לא ביקש כללה, הוא ביקש ברכה. זה בעיה של אותו אחד שהולך בדרך. אבל כיוון שהוא לא, לכן ההלכה היא באמת שבתקופה הזאת מי שמנת צד ואילך, למרות שזה לא הזמן להגיד את סנטה למוטו, אבל אם שגגת ואמרת את סנטה למוטו, אתה לא צריך לחזור ולהתפלל, בגלל שזה בעצם זמן שכן צריכים שמים. אפילו הוא לא גמר את הברכה, זאת אומרת מיד הוא אומר סנטה למוטו, מיד הוא נזכר הוא לא צריך לתקן את עצמו, צריך לתקן את עצמו. לא, תוך כדי דיבור סביר להניח שהוא כן יתקן את עצמו, למה שלא יתקן את עצמו, זה לא הזמן לומר. שאלה אם זה נקרא שגגה, שברגע לא חושב שעתי לי כך. לכאורה, סתם אני רוצה להגיד לכם כבר, אם אני יושב עם כאלה את המדחכון ומופלוגים, לכאורה היה לי איזה צורך עיון במשמעות שכונה אורך אדמו הזקן, בהלכה הזאת, הלכה זה כתובה בפוסקים, אבל אדמו הזקן בסוף ספריו כותב ככה. אדם שבחוץ לארץ, בחוץ לארץ כפי שנדבר עוד מעט, תתחיל להגיד מה בסנטה למוטו, רק בעוד כמה, במשך זמן ארוך מאוד, כן? יש עוד כמה זמן רב שיגידו. אז מה קורה, אדם שבחוץ לארץ טעה, מה בועז הקן אומר? שמוע את הלשון שלו. טעה יחיד, ושאל מתה מזין מהחשבן ואילך, אינו מחויב לחזור. לכאורה, לפי מה שמענו עכשיו, לא רק מזיים הרחשבן, כבר משמינת עצרת הדין הוא כך. למה אדמו"ר הזקן אומר רק שמותה מזיים הרחשבן ואילך בחוץ לארץ, אז הוא לא צריך לעזור? לכאורה, משהו לא סבור, אבל זה לא דיוק מוכרח, כיוון שבסעיף הזה מדובר בעיקרו מה הדין שבין חוץ לארץ נע כבין ארץ ישראל. אולי נספר עכשיו כמה אפשרויות של טעויות שעוד יכולות להיות. הוא מתייחס עכשיו פה לקטע הזה, שבעת סיסאי מתחיל נזיים מהחשבה, בחוץ לארץ מי קר וחמיש כך וכך ימים מהתקופה, כפי שנראה עוד מעט, מה קורה אם בחוץ לארץ אמר כמו שבעת סיסאי מזיים מהחשבה. זה שהוא יכול היה להגיד טעות עוד יותר גדולה,
זה לא הסיב שעוסק בטעויות, בכל אפשרויות הטעויות. בין זה לא דיוק מוכרח עד כדי כך. קצת לא משלם עם זה, אבל ככה נראה שלעשות סתם מחלוקת, לעשות פרמור, זה כן, תמיד אתה יוצא מן הכלל, רק בגלל שאנחנו חבדניקים, אסור לנו לא... איך אמר מישהו? שתמיד יש איזשהו הבדלים. מישהו שאל על הנהגה מסוימת, שלכאורה כולם אבל עושים כך וכך, זה היה עכשיו ממש לא מזמן, על מה הוא שאל, כלומר, אבל כולם, כל עם ישראל אבל עושה כך, אתה לא זוכר, חבל שאני לא זוכר, זה ממש בעיה בתקופה האחרונה. אז אנו לה, תגיד לה, אתה, מה עוד אתה, אתה מכיר משהו ש... הציצית, כולם עושים, איך כולם עושים? ככה נראית ציצית של כולם, היא בחולי, אז לא. התפילין, הקשר, מה כן? השבורים ותקיעות בראש השנה. אז אבל לא צריך תמיד למצוא את המפריד. בכל בפשטוס אפשר להסביר שזה הכוונה של אדמו"ר הזקן, ולא לעשות בזה שיטה מיוחדת. טוב, נחזור עכשיו לכל מיני ענייני הטעויות, באמת. אדם שתה ולא הזכיר ותן תל ומטר, אז יש בזה כמה אפשרויות. אם הוא נזכר לפני סיום הברכה, עוד לא אמר את שם השם שמברך השנים, אז הוא אומר איפה שהוא נזכר. אבל כפי שכבר דיברנו פעם, שאם נזכרים במקום שזה לא סליק עניינו, צריך להגיד, להגיד לאיזשהו, לא נתקוע את זה באמצע מילים שאני זה המשמעות, כן? כן, הוא אומר, וסיים ברוך הפנדון וסבינו, לפני שאומר מטובך, הוא אומר, ותן תלומות או מטובך. אל תתקע את זה באמצע מילים שהם משמעות. תגיע לאיזשהו קו תפר מסוים, שאתה יכול שם להכניס את זה, ולהמשיך. אבל הלשון הוא, אומר במקום שנזכר. אם נזכר לפני ברוך אתה השם, כן, אז זה לא הפירוש של להגיד, ברוך אתה, ותן תלומות וברכה, השם מברך השנים, כן? לא, לא זה הכוון. בפרט שיש עוד פרט חשוב שדיברנו, שבברכות צריך להיות תמיד מעין הברוכה, שם בסיום הברוכה, נכון? כל ברכה, אנחנו מתפללים ובקשים השבנו ונעזור. כל ברכה, לפני שמסיימים אותה, יש את זה, כי כמלך רופאנו מהברחמן, רופא חולה מישראל, כי אתה מתאמר לך שנים, לך שנים. לפני הסיום יש את התמצית של הברכה לפני שמסיימים. אז לכן, אז אם כבר אמרת, סבינו טובה ושעיק השנים הטובות לברכה, אפילו ששם יש לך כף טבע טוב, אתה יכול להגיד כבר תן אותה למטה לברכה מברך השנים, אבל לא, תחזור קצת אחורה, תגיד תן אותה למטה לברכה, ואחרי כן תגיד את המילים שמסיימות את ותמצתות את הברכה. זה כשאדם נזכר לפני שאמר את שם השם. עכשיו, אם אדם סיים את הברכה, או שכבר אמר את שם השם, שאז הוא חייב לסיים את הברכה, אז הוא יגיד שמה, וסיין תלום הברכה, כן? וימשיך, כן? תן תלום את הברכה, וממשיך כדרכו את הברכה הבאה אחרי התקעה בשופר הגדול. אבל לא להגיד למדנו, יש כאלה ספרים או סידורים שכתוב שמה, שאם אמרת ברוך אתה השם, ולא אמרת את המילים בברך השנים, תגיד למדנו חוקך, ברוך אתה שלמדנו חוקך, זה פסוק, ותתחיל עוד פעם את ברך עלינו. אבל נכון שיש דעה שסבורה ככה, אבל בפוסקים מביאים שבמקור הדברים שזה הריטבו, הוא מביא בשם רבותינו הצרפתים שאין לעשות ככה, כי זה לא מקום להגיד פסוקים, אתה לא יכול לצא שבלס להכניס פסוק. אלא אם למדין חוקיך ישר באיזושהי צורה לברכת השנים, או לתקע בשופר, למשהו. אתה פתאום מכניס פתוק, אתה מדבר, מבקש בקדוש ברוך הוא, שייתן לך שנה טובה, שיצמח בשדות התבואה, כמו שאתה צריך, סמין, כשמעת את הברכה. כן, אתה מברר, שיתקעו בשופר גדול אחר, תן, ובאמצע אתה מכניס פסוק בספר תהילים, ברוך אתה שם למדין חוקיך. אז זה נכון, כשאדם סתם ככה נתקע באיזשהו ברכה בתודה, ברוך אתה השם, אז כתוב להגיד למדין לחוקיך, וזה במקומות שאפשר, אתה לא יכול באמצע 18 להתחיל להגיד פסוקים,
אז יש דעה כזאת, אבל למעשה נפסק לו ככה, וככה מפורש בפרוגוד, אם שהמשנה ברירה מביא, שגם כפוסק בפירוש, שלא לעשות ככה, אלא אמרת ברוך אתה השם, תסיים בברך השנים, ותגיד לסיין תעלו מוטו לברוכו, ותמשיך הלאה תקע בשאיפה גודל אחר סדר. אם כבר התחלת תקע בשאיפה, כבר יצאת כבר מהתחומים של ברכת השנים, ותקעת כבר רגל בתוך הברכה שאחריה, אז תמשיך ותמשיך ותמשיך עד שאתה מגיע לשמע קולנו. ושם תאמר, לפני כי אתה שומע תפילת כל פה, תאמר ותן תמתה לברכה, כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך אתה ששומע תפילה. כי שם זה מקום שמבקשים על כל מיני צרכים, ושם אתה מבקש על זה. אם גם שם שכחת, שוב כל הטכניקות שאמרנו מקודם, אם עוד לא הזכרת את שם השם, תחזור ותאמר, אם כבר הזכרת את שם השם, או שכבר אמרת שומע תפילה, אם לא התחלת עדיין את המילה רצי, אז תאמר את זה שם, שומע תפילה, סנטה למטה לברכה, ותגיד רצי. התחלת כבר רצי, אתה כבר יצאת מהתחומים של האפשרויות, התיקון, אתה צריך לחזור אחורה לברכת ברך עלינו. כן? אם אמרת כבר ברוך אתה השם, שומע תפילה. ולא רק זה, התחלת כבר רצי, שלא לדבר המשכת הלאה, כל עוד לא סיימת את ה-18 שזה נדבר עוד מעט, אתה חוזר אחורה, אבל איפה אתה חוזר? לא לשומע תפילה. אתה חוזר לברכת השנים. שומע תפילה זה מדור התיקונים. אם אתה לא השתמשת במדור התיקונים, אתה לא חוזר למקום הזה, אתה צריך לחזור למקום השורשי והעיקרי, לחזור אחורה עד ברך עלינו ולהתחיל לשוב ברך עלינו השם אלוקינו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה ועד שתתחיל את ה-18. מה קורה אדם שהוא לא כל כך תמיד חוכם גדול, או שלא הגיע לשיעור, או שהוא סתם מתבלבל, הוא יודע שצריך, כשאדם לא אמרתי ברוך עלינו, הוא משומע תפילו. לא אמרתי משומע תפילו, אז הוא חוזר לשומע תפילו. כלומר, במקום לחזור כמו שהשולחן ערוך אומר, שאם עברת כבר את השומע תפילה, אתה צריך לחזור אחורה עד ברוך עלינו, הוא לא עשה ככה. הוא עבר כבר את השומע קולנו, אז הוא חזר שוב לשומע קולנו. האם זה בסדר, בדיעבד, או שלא? זה לא, זה לא מקום שאפשר שם לעשות, זה רק אם אתה, אם לא הגעת לשם. אז השאלה הזאת בשעתו נשאלה, והיה דיון גדול בין חכמי ירושלים, ומצאתי באחד מגדולי המשיבים הקדמונים, שהרב גדול בטורקיה לפני כמה מאות שנים, שהוא בספר רשות שלו ממש מתייחס לשאלה הזאת, ופוסק שאכן, הבן אדם יצא ידי חובה. למרות שלכתחילה הוא אמור היה לחזור לברכת השנים, אבל בדיעבד שהוא חזר לשמה קולנו, הוא גם יצא ידי חובה. מי זה פסק ככה? מי תוכל את השם הרי הייתי אומר אותו לבד. קשה לי קצת להיזכר. לא נזכר, עליתי אז לכולל תרביצה, יש פה בירושלים שווה שעבר ברנסדופה והרב אולמן כל הרבנים, והתפלפלנו בנושא הזה, ואחרי כן באשכוח עליון הגעתי לאיזשהו ספר, היה רב באזמיר, אני כבר שכחתי את השם שלו, אבל קדמון. רגבס, לא, רגבס. לא, לא, אתה זה במצרים. לא חיים שאל, משהו כזה. לוויק. לא, חיים שאל זה לא. לא משנה, בסדר, אבל זה כתוב. עכשיו, אדם שכבר סיים 18, וסיים 18, זה אומר שברגע שמעת, תהי לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך, השם צורי וגואלי, שבסוף האלוקי נצור. כן, יש בהתחלה, אנחנו אומרים, אחרי המבורך שם ישראל בשולם, אנחנו אומרים, ילרוץ עם רפי, השם צורי וגואלי, אלוקי נצור לשוני מירה, ואחר כך בסוף אלוקי נצור, אל תשתדל להירדם, אם ירדמת מאלה, לא אתה, דבר על התנחרה. אמרת לצור לשני מירה. לא קאי, לצור לשני מירה. אתה מדבר מירה.
אז לפני שאומרים את זה אנחנו אומרים יהי לא רצון, אבל יהי רצון הזה עדיין לא נקרא, לא נקרא שסיימת את השמונה, אתה עדיין יכול לחזור לברך עלינו, או בדיעבד נשמע כולל, כפי שאמר. והרגע שמעת את יהי לא רצון השני שבסוף, אז שואלו קיים ליצור, שמה זה בעיקר כשסיימת את התפילה, ואתה צריך לחזור לתחילת השמונה עשרה. מה, עכשיו סתם ידיעה מעניינת שתילו לדוד מאיר, זה משהו מאוד מיוחד, ולא יצא לי לדון, טוב, תילו לדוד עצמו מספיק פה איזה גדול, אבל בגודל החידוש שבדבר, צריך למצוא קצת יותר בשר לעניין. הוא אומר ככה, מה הדין כשאדם נמצא בלוקאי נצור לשוי נמרו ושומע קדושה? צריך, לא הכל, שיש לנו שרי ופוסק כמו בברכת קריאת שמע, כן? ששם אומרים רק את הקודש קודש, ברוך כבוד אם לא, אומן שלו כל הקודש שומע תפילו, או של העולים לתורה, אמנים אומן יש ברבו, אדם ירם באולמו, כן? ממש, אבל עונים ואומרים את הדברים הללו. אומר אותי לו לדוד מחדש כך, שהאדם הזה, שעוד לא אמר בסנטה למוטו, הוא, אם הוא יענה, אז בזה הוא מכריז שהוא כבר לא בשמונה עשרה. בשמונה עשרה מותר להגיד את הדברים הללו? מותר לנות אומן? אסור. מותר להגיד תדעו שאסור. ולא כאן לצאת. אם אתה אומר את זה, אז אתה בזה הכרזת על עצמך, אני כבר מחוץ לשמונה עשרה. זה חידוש עצום, תלבדוק, בשים מקוף חוב בייס או הסדלת, אז הוא כותב שכמזה שאמרנו ידן נזכר בנו כאן לצור שהוא צריך לחזור לבירס השונים, אם הוא שומע הקדוש וקריץ מהדברים שמותר להפסיק לאומרם שם, אז שהוא לא יאמר, כי אם הוא יעשה כך הוא מגלה דעתו שכבר סיים 18 ואז יצטרך לחזור להתחלת השמונה עשרה, אכן ישתוק ויכוון לשומע קרוינה ויחזור לברוך עלינו. זה כאילו עקר תפילתו, כמו עקר סרדות, על דרך עקר סרדות. כן, זה עקר שעקר רגליו, אם אדם יעקור את רגליו באמצע וקיין הצוער, אז זהו, סיימת, סיימת. נתנו לך עוד אפשרות להמשיך אלו קיין הצוער, ואתה לא רוצה, אתה עושה איסי שולם, עשית איסי שולם. זה כאילו לעשות איסי שולם, חידושה. כאילו שאתה מוותר על מה שההלכה דורשת ממך שאתה כן תגיד ואתה שותק, אתה יוצא בשמי הכהנה. למה? כי אם אני אגיד אז אני גורם לעצמי ברכות נוספות. בחוץ לארץ מתחילים לומר ותן תעלומתיו רק ביום השישים לתקופה. יש תקופת החורף, תקופה, יש ארבע תקופות, אז לא נדון פה מה זה התקופה ואיך זה, רק נגיד מתי זה חל, זה בליל יום הרביעי לדצמבר, כשחודש פברואר בין 28 יום, וכשפברואר בין 29, זה בליל החמישי לדצמבר, כי זה תלוי בשנת החם, בשנה הקבועה, וזה לא הולך לפי הלוח העברי, כיוון ששם הרי זה יש כל מיני עניינים של יומיים ראש חודש, יום אחד ראש חודש, מסדרים את העניינים ככה שלא יחו, לא ידעו ראש ולא בדו בשר, ועוד כל מיני אילוצים שמאלצים את הלוח שלנו לעשות פה שנה מעוברת וכולו, ולכן הדברים האלה נגמרים מפי הלוח הלועזי, וזה אומר שיום השישים לתקופה, אז צריך להסתכל בלוח שנים שבהם יש פברואר של 28 יום, שאז אחד ביום, אז בליל הרביעי לדצמבר, וכשזה 29 ורביעי חמישי לדצמבר. ולעניין הזה, מה נקרא ארץ ישראל, מה נקרא חוץ לארץ, לא קובעים הגבולות הקדושים של תרומות ומעשרות. כי הרי פה מדובר מתי צריך גשם ומתי לא. אז אומרים לך שפה זה תלוי, זה לא תלוי בקדושת הארץ. גם במקומות הסמוכים לארץ ישראל, שמזג האוויר שם דומה לכאן, גם כן עדינו ככה. בפוסקים קדמונים, שאז היה יישוב יהודי גדול באלריש,
בסיני ובגולן ובדמשק וסביבותיה. אז כתוב שבמדבר סיני, באל עריש, בגולן, בדמשק וסביבותיה, שונים מזיים בחשבה, מתחילים להגיד לסנטה למוטה, כמו בארץ ישראל. והמעניין שאני מספר תמיד, שזה מאוד מעניין, שבאי ג'אבה, שבתוניס, נוהגים כמו בארץ ישראל. אומרים וסנטה למוטה מזיים בחשבה. וזה מעניין, כי שם זה... לא נגיד ככה בכל טוניס, בטח לא שם מרוקו ואלג'יר ושם מקומות, וגם לא במצרים. זה משהו מיוחד שם, בכלל ידוע שהאיג'רבה יש לה איזושהי היסטוריה מאוד מעניינת, איך היא בכלל נוצרה, נוצרה היא הזה ומאיפה היא הגיעה. הסיפור מהצחרים חושכים, משהו חלק מהצ ישראל, מבית המקדש, מכירים את זה? לא יודעים מה זה. האי ג'רבה, לא שמעתם? זה של כהנים. כהנים. כולם כהנים שם, ויש שם שרידים בית המקדש, אבנים בית המקדש. בקיצר, זה משהו מאוד ייחודי, האי ג'רבה הזה. אבל זה... אז בוא נחזור עכשיו לכמה שאלות הלכתיות שזה יוצר עבורנו, בפרט בדור שלנו, הדור של הטיסות, הלוך וחזור. הציבור שיושב פה, חלק ממנו ימריא ויגיע לחוץ לארץ במהלך התקופה הזאת שבין הזיים מהחשבן. קיצור, מה עושים חוץ כשמגיעים לארץ, מה אז מגיעים לשם, מגיעים לכמה ימים, חוזרים, הגיעו פה לתשרי ונשארים עוד הלאה, נוסעים לרבל לתשרי. והיה שנה מסוימת שאני זוכר שהרבי ביקש שמי שיכול להישאר עד זיים מהחשבן לא ייסע הביתה. מה קורה? אז בואו נתחיל עם כל מיני אפשרויות כאלה. ראשית, כל אדם שטעה בחוצה, דיברנו על זה מקודם, הזכרנו, ושאל ותן תלומתה כמו בארץ ישראל, אז כבר הזכרנו מקודם מדברי אדמו"ר הזקן, שלא צריך לעזור ולהתפלל. למרות ששם עוד לוקח המון זמן עד שיגידו ותן תלומתו, אבל אם הוא לא יודע חוכמות, הוא לא יודע, אדם חדש פה בעסק ורואה שהוא יודע שזיים מרחש ואתה כן לסתן את הלמוטו פתאום מקשיב לחזור עשרה שנה צריך שומע שמרו יסיים ברוכר. נו, מה קורה? מה אתה מדבר? אתה עכשיו בחוץ לארץ, פה בחוץ לארץ תן את הלמוטו, יש עוד כמה חודשים, אבל הוא לא צריך לחזור ולהתפלל. אם הוא שליח צריך, כיוון שכבר אמרנו על זה שכלא לחזור ולהתפלל, לא צריך, כבר יזכירו לו, אל תדאג, שליח ציבור לא יצליח לעבור את ה... גם מיד יצעקו כולם ש... אבל זה לא משנה. אבל לא צריך לחזור ולהתפלל, כפי שרק דיברנו מקודם, אדמו"ר הזקן ככה כותב, הוא רק כותב שהוא יכול להתפלל תפילת נדבה אחר כך. זהו כן, יכול, למרות שאנחנו כיום לא מתפללים תפילות נדבה, אבל במקרה כזה הוא יכול להתפלל תפילת נדבה. אבל אם הוא נזכר קודם שהוא סיים ברכת השנים, אז הוא יחזור לתחילת ברך עלינו, כן? כן, להגיד, הוא עושה את הלוות הלוות, פתאום נזכר, רואה, אני בחוץ לארץ לא אומר ככה, אז תתחיל, אל תגיד, הנה, למדתי ש... יבד, אם אמרתי, אמרתי. זה נכון, אם סיימת כבר את הברכה או שמעת את שם השם, ואתה עדיין באמצע הברכה, אז כמו כל שגגה שעושים, תחזור לתחילת ברך עלינו ותגיד את זה עכשיו, כמו שצריך לומר. בן חוץ לארץ שנמצא בארץ הקודש, הוא מתחיל להגיד יחד איתנו, כן? וזה לא משנה אם הוא הגיע לפני זיים מהחשבן, וביום הגדול והקדוש הזה זיים מהחשבן מפיל עליו את החובה. לא, זה לא. גם אם זה המחשב עוד היית בחוץ לארץ, הגעת פה לארץ בתזבוב חשבן, בראש חודש כיסלו הגעת פה לארץ, כן? אבל אתה עכשיו נמצא פה בארץ, אתה צריך להגיד ותן תלמותו בברוך עלינו. אבל כשאתה חוזר עכשיו אחר כך לחוץ לארץ, ושם עדיין לא התחילו, אתה ממשיך לומר ותן תלמותו בשומע תפילה. לא בברוך עלינו, כיוון שפה אתה נכנס לבעיה. בברוך עלינו זה לא מקום של פריבילגיות. יגיד. שם... ושומע קולן אפשר לבקש כל מיני דברים, ילד יכול לבקש שיהיה לו מסטיקים בזוקה כמה שהוא רוצה, שיהיה לו ארטיקים, כל אחד, מה שיש לו מילו מכל משרה לסלובוב הוא יכול לבקש שם בשמע קולן. ולכן ההכרעה הלכתית בזה שכל עוד אתה בארץ, אתה אומר כמו שכולם אומרים בארץ ובורך עולנו, אתה אומר סנטר למוטו. כשאתה חוזר לחוץ לארץ,
כן? אז אתה אומר את זה בשומע התפילה. ועל דרך זה באב, אבל בין ארץ ישראל שהתחיל כאן, נגיד, לסיים תלמותו, והוא אחרי כן מגיע לחוץ לארץ, הוא ממשיך לומר את זה בברוך עלינו. איתו אין ספקות. הוא התחיל להגיד לסיים תלמותו בזיים החשבן, כן? אז הוא ממשיך הלאה, מגיע לחוץ לארץ בראש חודש כיסלב, הופך חסנה, הופך בריס, הופך שמחה ונעיניקל, אז הוא אומר, לסיים תלמותו, בברוך עלינו. אבל כל זה מדובר כאשר הם מתפללים לעצמם. גם הבן חוץ לארץ הזה שדיברנו מקודם, שכשהוא מגיע לחוץ לארץ אומר בשמע קולנו, גם הבן ארץ ישראל הזה שאומר בברוך עלינו, זה בתפילה שלו. אם הוא עובר לפני התיבה, אז הוא לא מתפלל בשביל עצמו, בתור שליח ציבור. אתה שליח של הציבור, אתה לא עושה מה שבא לך. בא לך, אני מסתמש בסגנון בא לך, כן? אבל זה לא העניין מהאתר, המצב של הציבור קובע. ולכן הוא ממשיך לא לומר בכלל בחזרת השץ. בתפילת הלחש שהוא אומר כמו שצריך לומר, אם הוא בארץ ישראל, שהתחיל בארץ להגיד את זה עם החשבן, הוא ממשיך שם בברוך עלינו להגיד את הלמוטו, בחזרת השץ הוא לא אומר. אבל כבר יש בזה דעות שונות, אז אחרי אומרים הפוסקים שלכתחילה הוא לא ייגש להתפלל לפני העומד, אלא אם כן הוא חיוב. אם הוא חיוב שחייב להתפלל עלינו, או אני מוסיף שזה לא כתוב בפוסקים, הוא השליח הוא היחיד שיודע להתפלל שם בציבור, כן, איך נשלח לעומד. במקומות השליחס, אם תגיד לוקות השליחס, בדרך כלל, ויש כאלה מקומות שכבר... שעשו שם כבר את החריש העמוק ויש כבר דור שבא לתשועס וכולו, זה משהו אחר. אבל שנים על גבי שנים המצב הוא שבלטפילה לשחריס מינכם מייריך בכל יום. הלוואי אם יש לו מעניינים למלחמה כבר בכל יום. אבל כמובן שיש תפילה, אז הוא מתפלל לפני העומד, ואם זה בראש שני יום כיפר, לפני העומד כל התפילות, ואם זה שמין הצס, מחסתו ילים, כן יש לו ג'ובות להזמין את החזן הראשי. זה משתתף איתנו בשיעור היום, ברוך השם, החזן גדול, אבל בדרך כלל הכל הוא עושה, אז אין לו ברירה, אז הוא התפלל לפני העומד. כתחילה, אדם שהוא נמצא במצב כזה, שהוא אומר כבסן תלמותו, אם זה כפי שאמרנו בשמעת שומע תפילו, ברוך עלינו, אז נכון, אם הוא מתפלל לפני העומד, אז הוא לא אומר. אבל לכתחילה, בגלל שיש חילוקי דעות בדבר, שהוא לא ייגש לפני העומד, אלא אם כן יש הכרח לעשות כך. עכשיו בן ארץ ישראל שנמצא בחוץ, עכשיו מצב הפוך. עד עכשיו דיברנו שבן ארץ ישראל שהוא כבר התחיל פה ולהגיד לסיים תלמותו בגלל שהוא היה פה, או בחוץ עד שהיה פה והתחיל להגיד איתנו, ועכשיו הוא חוזר לחוץ לארץ, שדבר מקרה הפוך. כאשר בן ארץ ישראל נמצא בחוץ, אז מגיע זיים אחרי שווה. כן? יש אנשים שכבר נמצאים שם, יש אנשים שיתוסו במהלך השבוע הקרוב, ויגיע זין מחשבן, בבית בית ישראל כולם מתחילים לסיים תלמותו, הוא נמצא עכשיו בסביבה שאין לסיים תלמותו שם, מה הוא עושה? אז ככה, אם יש, אז כשוב, יש במחלוקת גדולה בפוסקים, יש פוסקים רבים שדעתם ש... אם אשתו וכיוצא בהם מהמשפחה הקרובה, הילדים שלו נשארו בארץ, אז הוא כבר זקוק לגשמים. נכון, אני לא זקוק פה לגשם, אבל אני זקוק שירד גשם שם בארץ ישראל, כי שם המשפחה שלי, שם אשתי, שם הילדים שלי, כן? אז לכן לדעתם צריך כבר להתחיל לומר את זה למרות שהוא נמצא בחוץ, אז כך סבור המריקש והרדווס, שתיהם רבני מצרים, כן, גם מאריקש, מאריקסטרו וגם הרדווז, הם היו פוסקים כאן מונים לפני 400 שנה פלוס, הם היו שם רבנים במצרים, ושתם דעתם שככה צריך באמת לעשות. אבל הברכי יוסף, מרן החידה ועוד מגדולי הפוסקים סבורים אחרת, וכמדומני שככה נוהגים, ככה אני זוכר לפחות שנצל הרבה, כל עוד היינו אנחנו בחוץ לארץ, אומרים כי מנהג המקום שנמצאים בו, ורק כשמגיעים ארצה, רק אז מתחיל לומר, וכך ראיתי שהובה בשם מורי ורבי זכר צדיק לברכה, הרב עוזלה, שמור עוזלה זכר צדיק לברכה, שהוא הורה
ככה למישהו שאלו אותו, כלומר הוא לא כסוף בספרים שהוא חיבר בספר הפסק שלו, זה מפי השמוע, אנשים שהיה להם שאלה כזאת להלכה ושאלו אותו איך אנחנו ננהג, והוא אמר לי לא כי פסק ברן הבית יוסף. זהו, דיני תן תעלומתה.